עוגת מלאי רומני עשויה מקמח תירס גבינות, עוגה עשירה, טעימה, רק ערבוב חומרים, ויש לכם עוגה ממש טעימה ומנחמת. למלית שני גביעי גבינה לבנה, ביחד חצי קילו. עוד גביע אחד של גבינה לבנה. אתם יכולים לשים באחוזים שאתם רוצים, אפשר 5%, 9%, 3%, כל אחד לפי העדפה שלו. ביצה אחת, סוכר וניל אחד, חצי כוס סוכר. עכשיו המדידות שלי נעשות בכוסות כאלה חד פעמיות לשתייה קרה, אז חצי כוס של סוכר, זהו, זה המלית, מלית פשוטה וטעימה. אני מערבבת את הכל ביחד. הנה מלית הגבינה שלנו מוכנה. אז ככה, לעוגה אני שמה כוס אחת של סוכר, אני מודדת בכוס חד פעמית לשתייה קרה, כוס אחת סוכר. גביע אחת של יוגורט, אתם יכולים לשים באיזה אחוזים שאתם רוצים. שני גביעים של שמנת חמוצה, אפשר גם גביע של 9%, 15%, אם אתם רוצים את זה יותר עשיר אז כמובן 20 ומשהו אחוז, מה שיש בשוק. זה גביעים של, אני אגיד לכם כמה גרם יש פה, 200 מיל. עוד גביע אחד. אוקיי, עכשיו אני שמה 100 גרם של שמן, זה קצת יותר מחצי כוס, קצת יותר מחצי כוס, אבל פחות משלושת רבעי גרם. אז עדיף שתשקלו וזה הכי טוב. ונילין, וניל, תמצית וניל או שקית וניל. אני מערבב את הכל. עכשיו אני מוסיפה שני ביצים, הקליפה פה, אני אשאיר את הקליפה בפנים, תפסתי אותה, עוד ביצה אחת, ככה שני ביצים. אפשר גם עם הצריפה. יש לי כאן כ-100 גרם של חמאה, אימסתי אותה ככה שאני מוסיפה אותה
לתוך העיסה. מערבבת. מה שנשאר לי להוסיף זה את הקמחים. אז ככה, בכוס חד פעמית לשתייה קרה, וזה חשוב כי זה לפי מדוד, זה, אם תשימו כוס בינלאומית אז זה הרבה יותר כמות של הקמח והקמח תירס, ואז זה יצא לכם יותר יבש. כוס אחת, עוד כוס, זה קמח תירס, זה נראה דבר כזה, פירורים קטנים כמו סולת, וכוס אחת בינלאומית, סליחה, כוס אחת חד פעמית של קמח. אני ניפיתי כבר מראש, אז אני מוסיפה את הכוס הקמח ככה מתוך השקית. אז ככה היה לנו כוס אחת כזו של קמח הוספתי, ושקית אחת של אבקת אפייה. זהו, כל החומרים פנימה, אני פשוט מערבבת. זהו, גם מאוד מאוד קלה ומאוד מאוד טעימה. הוא גם מנחמת כזאת. הוגה שבמשך שנתיים אני עשיתי ניסיונות כדי לשחזר אותה בבקשת אבי ז"ל, אבי דוד משה. הוא זכר את ההוגה הזאת עוד מימי ילדותו ברומניה, שאימו חנה ז"ל הייתה מכינה לו. זה הבצק, הכנו קודם את מלית הגבינה, ועכשיו אנחנו מיד נראה לכם איך לסדר אותה בתוך התבנית. עכשיו אני רוצה לשים את העוגה שלנו בתבניות, אז איך אני מסדרת? אני צריכה לשים בכל תבנית רבע מהכמות של העיסה עם הקמח תירס. אני משטחת, זה שתי תבניות כאלה קטנות, חד פעמיות. תבנית שנייה, אני אשים אותי פה. אוקיי, עכשיו אנחנו עוברים למילית שלנו, למילית הגבינה. זו המילית שלי. עכשיו אני פשוט לוקחת חצי כמות, אני שמה בעדינות חצי כמות לעוגה הזו וחצי כמות לתבנית השנייה. בזהירות אני שמה, כדי שזה הגבינה לא תשקע בתוך הקמח תירס, האישה של הקמח תירס. לקחת עד הסוף את כל החומר, חבל להשאיר שיריות, כי הגבינה, המילית גבינה מוסיפה טעם מאוד מאוד טוב לעוגה, היא משאירה אותה. אני
זהו, הכל ישר. עכשיו מה שנותר לעשות זה לחסות את העוגה עם החומר של הקמח תירס מהעובבת. עכשיו מה שאני עושה, אני אקח ובעדינות אני אשים מלמעלה, אם העיסה סמיכה לכם מדי לשים מלמעלה, אז פשוט הוספתי כשליש של כוס מים בכוס מדודה. ככה אני גורמת לעיסה להיות יותר ככה מריחה מלמעלה. הנה, זה לאחר שהוספתי, ועכשיו יותר יהיה לי קל לחסות את הגבינה בצורה הזו. אני בעדינות, כמו שאתם רואים, שמה את הפיסה, החלק העליון, על העוגה, כדי שהגבינה תישאר לי באמצע והיא לא תשקע לי למטה. אם אני אשים ככה באגרסיביות, אז הגבינה פשוט תשקע לתוך הבסיס, ואז לא יראו את ה... כשבחיתוך שהגבינה נמצאת באמצע כמו סנדוויץ' כזה יפה. גם זה יפגע בטעם כמובן, זה יתערבב עם המלית של המלית יתערבב עם הפיסה של הקמח תירס. כעיקרון זהו. עכשיו גם, עכשיו אתם יכולים לעשות את זה גם עם כף, כן? מי שאין לו מרית כזו, גם עם כף. עכשיו בעדינות אני פשוט מיישרת את החלק העליון, אני פשוט מכסה את כל הגבינה בעדינות עם הקמח תירס בצורה זו. הנה, אחד מוכן, עכשיו לשני. אוקיי, אני סיימתי. מה שעכשיו אני עושה, אני אופה. אני מחממת לחום נמוך של 160 מעלות. אני אופה במשך 40-50 דקות. אני רוצה שזה יהיה לי צבע זהוב ויפה למעלה, וגם כמובן שהתחתית תאפה. עכשיו, בדרך כלל התבניות האלה אלומיניום, מלמטה הן לא מוליכות חום, ולכן המאפה לפעמים הוא לא נאפה למטה. אז מה שעושים, נגיד 7 דקות, 5 דקות לפני סיום מאפייה, פשוט להעביר את התנור על חום תחתון, כדי שגם הבסיס שלנו יהיה אפוי ולא רק למעלה, שלמטה העוגה לא תישאר נהה. אז זה מה שהמלצה שלי, וזהו. אז עכשיו זה ייכנס לתנור ואחר כך נראה איך יצא.